5, 6, 7, go. אני אעשה רווח גדול מדי, לא יהיה נטו לקחת את הקבוצה הבאה. תעשו רווח קטן ותחשבו שכל הכוח צריך ללכת הצידה, כן? צריך ללמוד את זה, זה כל ריקוד ודורש יכולות אחרות. 5, 6, 7, 8, 1. תנועה בית זה שתי אפשרויות. מי שיכול עושה, זה לקוח מקפוארה, עושה מקקינו, אוקיי? זה התנועה הזאת. מי שלא, לא, מי שלא, לא להתעקש, לא נלמד את זה עכשיו, אוקיי? מי שלא פשוט יורד, עושה את הדבר הזה, יורד לברכיים ומסתובב. You like to go